כשאדם רוצה להתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, כתוב בספרי הקבלה והחסידות שזמן הלילה הוא זמן שמאוד מסוגל לזה. אף על פי שגם ביום יש סייעתא דשמיא מאוד גדולה לתפילה, אבל עניין של תחנונים וחרטה והרצון לחזור בתשובה, הלילה מאוד מאוד מסוגל לקבלת התפילות. ובפרט אם אדם יכול לעשות את זה אחרי חצות, עד אור הבוקר, עד עלות השחר, עד הנץ החמה, אם אדם יכול בזמנים האלה, גם אם אין התעוררות בזמן הזה, אפשר לקחת את תיקון חצות או תיקון הכללי, ספר תהילים, ליקוטי תפילה ותפילות, ולהתחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים מתוך המקום הזה. בלילה הבקשה של שאדם מתחנן על הצער שלו, על האיסורים שלו, והוא מבקש לחזור בתשובה שלמה, הלילה מאוד מסוגל לקבלת התפילות האלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.